بيشمعون يا ليل. יאללה, ערב! איפה? גם בגיל 36 להתחיל... נו, תמיד לומדים. לא את הכל, מספיק. זה גריסיני. לימון, זה עושה את זה רע. התחלתי לשתות בבוקר חצי לימון. וגם חרדל. לאט, שזה מיוחד המחבת הזה. רמזיה עניה. הנה, רמזיה. יאללה, ביי. יאללה. לא צריך הרבה שמן פה. כן, כאילו אני צריכה לגעת בתרנגולת. לא, זה לא תרנגולת. לא להרים את היד מהר. נו, ועכשיו שאת שמה, אל תקפיצי לי. לא קופצת לך. תמיד המורה כבר חמה. טוב שאת אוכלת את הלימון. אמא. הוא מתוק. הלימון. כן, באמת. נו, באנו. לאט, נו. יופי. מצוין. יאללה. אני אומרת לך, אני אעשה שניצל יותר טוב משלך. מה זה אני פתאום מצוננת ככה? תמיד שיהיה לך יד נקייה. תביאי צלחת עכשיו, תביא מיה. ערב. תני לה לעשות, תני לה. איזה מכה הדבר הזה. מכה. באמת אתה כשעומד ואני לא יודעת לבשל. תסתכלי, מה היא עושה? תקחי את המזלגת, תלמדי במזלגת ביד. מכה. עכשיו אני מדריך אותה. דרבה. נראה אם זה טוב. שלמה, נדבך קטן. תצאי, נו, תצאי. תוציא את האור, תוציא. תכניסי את המזלג מתחת. בכלל לא חום. לא זה. זה מה? זה בצד שמאל למטה. תשימי את הפתיתים ותשרפי אותם קצת. הוא שף ידוע. בלבל אותי ההוא שבא על הראש. על הרס. במצרים, הם באו ממשפחה של שפי. אמא, למה יש לך ידיים לא פותחות? לא יודעת, שאבא שלך עומד לי על הראש. אכלת שמחה כבר בחלבק. יעני, נתת הרבה, תיזהרי. תשימי כבר. עוד לא. ימיסה, כבורתי קלבק, שאו יחי. אני לפעמים מסתכלת על עצמי בראי, אני אומרת, אני דומה לאמא שלי היום. בסדר, נו, זה יצא. למה את לא מסתכלת? מה את רוצה? פיפה, מה אתה רוצה? נשמע ישראל. די, כואב לי הראש. הוא 3:10. הנה, שחום. יש להם טעם נהדר. זה, תרימי, ויאללה. אביתר! יאללה, תראה אמא מה בישלה לך. חבל עליו. شطور في الفجرة بيشمعون يا ليل.